שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נראה איך פותרים מערכת משוואות לינארית באמצעות, נכון, דטרמיננטים. בואו נתחיל. אז במה אנחנו צריכים להיזכר בשביל השיעור הנוכחי? קודם כל, מה זו המטריצה הצמודה? יש לנו גורם לינארי AIJ של מטריצה A, זה הסימן עם המינור. המוחלפת של הגורמים הלינאריים היא המטריצה הצמודה, ה joint של A. איזה משפטים אנחנו רוצים? זוכרים שאפשר לחשב דטרמיננטה לפי שורה או עמודה כרצוננו, ושימו לב בואו נזכר שוב בנוסחה. כשאנחנו מחשבים דטרמיננטה של A לפי שורה I, האינדקס הקבוע הוא I של השורה, והאינדקס הרץ הוא אינדקס העמודה מ-1 עד N. וכאשר מחשבים דטרמיננטה לפי עמודה J, האינדקס הקבוע הוא אינדקס העמודה J, והאינדקס הרץ הוא אינדקס השורה K שרץ מ-1 עד N. מה עוד אנחנו זוכרים? שאם A מטריצה ריבועית למערכת A שווה B יש פתרון יחיד אם ורק אם A הפיכה, ואז הפתרון היחיד נתון על ידי X שווה A מינוס 1 B. זה הפתרון היחיד שפותר את המערכת. מה אנחנו נעשה בשיעור הזה? בשיעור הזה אנחנו נכיר נוסחה לחישוב. פתרון של מערכת משוואות לינארית שיש לה פתרון יחיד ולכן נרצה גם תהיה ריבועית. למה ריבועית? כי נרצה להיעזר בדטרמיננטה ובשביל דטרמיננטה צריך מטריצה ריבועית. נכון, פתרון יחיד לא מחייב מטריצה ריבועית, אבל בשביל להיעזר בדטרמיננטים חייבים מטריצה ריבועית ולכן אנחנו נעסוק במערכות עם פתרון יחיד שמטריצת המקדמים היא ריבועית. מה היתרון של הנוסחה שנראה הפעם? אנחנו נוכל לחשב כל נעלם באופן עצמאי. רוצים רק את x3? תוכלו לחשב רק את x3. רוצים נראה את x2? תוכלו לחשב רק את x2. אתה אוהב עצמאי? כן, גם אני. יש לי נוסחה לנעלם בודד וכל אחד בנפרד. איזה כיף לנו. איך עושים את זה? הנה המשפט שאומר את זה. אבל, נצטרך קצת להיזהר פה. לפעמים, החישוב בשיטה הזו, לא יהיה כל כך יעיל. למה? כי אנחנו נעזרים בדטרמיננטים, ודטרמיננטים דורשים מאיתנו הרבה מאוד זמן חשבון, ולכן זה לא תמיד עוזר, אבל במקרים מאוד מסוימים זה באמת יעשה לנו חיים קלים. אז בואו נכיר את המשפט, את ההוכחה שלו וכמה דוגמאות. אז הנה המשפט, למשפט יש שם, הוא נקרא נוסחת קרמר לפתרון מערכת משוואות ליניארית. שיטת קרמר. הנה המשפט, יש לנו A מטריצה ריבועית, למערכת AX שווה b יש פתרון יחיד לכל b, אם ורק אם dth a שונה מ-0, את זה אנחנו כבר יודעים, והנה הדבר החדש. אז, במקרה זה, הפתרון היחיד של המערכת נתון על ידי xj שווה, הנה נוסחה לכל אחד מהנעלמים, delta j חלקי dth a. dth a זה הדטרמיננטה של מטריצת המקדמים. מה זה Delta J? זה מה שנשאר לי לספר לכם. אז הנה, למה שווה Delta J? Delta J זו הדטרמיננטה שמתקבלת מ-A על ידי החלפת עמודה J בעמודה B. אתם רוצים את XJ? מה רושמים במונה? קחו את A, תמחקו את העמודה J, שימו במקומה את העמודה B. תקבלו מטריצה חדשה, חשבו את הדטרמיננטה שלה. זה המונה. ומה יש לנו במכנה? את הדטרמיננט של A, שהוא כמובן שונה מ-0, כי למערכת יש פתרון יחיד. בואו נראה את ההוכחה, ואז אני אראה לכם דוגמה. הנה ההוכחה. אנחנו יודעים שהמערכת שלנו ריבועית, יש פתרון יחיד, אם ורק אם מטריצת המקדמים הפיכה. מטריצת מקדמים הפיכה, פירושו דטרמיננטה שונה מ-0. וגם זה אומר שהפתרון היחיד, כמו שנזכרנו לפני רגע, נתון על ידי הנוסחה x שווה a מינוס 1 כפול b. 아, עכשיו באמצעות המטריצה הצמודה יש לנו נוסחה עבור a מינוס 1 שאותה אפשר יהיה להציב כאן. אנחנו נציב a מינוס 1 שווה 1 חלקי דעת a כפול a joint. ואז נקבל. ש-x שווה ל-a מינוס 1, אבל a מינוס 1 זה 1 חלקי הדטרמיננטה כפול ה-adjoint, כפול b, והנה כפול b. וואו, זה נראה מסובך. עכשיו צריך רק לכפול. אנחנו נשאיר את 1 חלקי d a מחוץ לסוגריים, וכאן נכפול. ראשון עם ראשון ועוד, שני עם שני ועוד, וכן הלאה, אחרון עם האחרון, וזה ייתן לנו את השורה הראשונה. אחרי זה נעשה את אותו דבר עם השורה השנייה, שורה שנייה כפול עמודה ייתן לנו את ה'וור השני. בואו נראה את זה. הנה. שימו לב מה קיבלנו, בכל אחד מהמקומות יש לי איזשהו סימן מינור ומספר, סימן מינור מספר וכן הלאה. גם בשורה השנייה, סימן מינור מספר, סימן מינור מספר וכן הלאה. אלה לא ה-A שאנחנו רגילים לראות, אלה ה-B. בואו נתעמק קצת במה שכתוב כאן. הנה מה שקיבלנו. סימן מינור מספר, סימן מינור מספר וכן הלאה. בואו נכתוב את זה באמצעות סיגמה. באמצעות סיגמה קצת יותר קל לעקוב. בנוסף, את 1 חלקי דת A נכניס גם פנימה. והנה איך זה ייראה. 1 חלקי דת A, סיגמה, סימן מספר מינור. עכשיו שימו לב. יש לי אינדקס קבוע 1, אינדקס רץ k, כלומר זה הסימן והמינור של עמודה ראשונה. אינדקס 2 קבוע, סימן ומינור. אז אינדקס הרץ הוא אינדקס השורה, ולכן זה הסימן והמינור של עמודה 2, וכן הלאה. אז בואו נסתכל. בואו נבדוק את x1. x1 נמצא כאן. מה יש לנו במכנה? דת A. 1 חלקי דת A זה המכנה, כופלים באיזשהו סיגמה, שהיא תימצא במונה. אז המכנה של x1 הוא באמת דת A. עכשיו, מה יש במונה? אז כבר הבנו שזה הסימן והמינור של עמודה ראשונה. אבל, במקום אברי העמודה הראשונה, a1, k, 1, 1, a2, 1, a3, 1, מה יש לנו? BK, במילים אחרות, חישבו כאן את הדטרמיננטה של a, אבל במקום, לפי עמודה ראשונה, אבל במקום איברי העמודה הראשונה, ak 1, מחקו אותם, ומה שמו במקום? את אברי עמודה B. בואו נראה מה קורה עם x2. למה יש שווה x2? המכנה d'a. מה יש לנו במונה? שוב, הנה המונה. חישבו סימן מינור של עמודה 2, כי האינדקס הרץ הוא אינדקס השורה, אבל במקום אברי עמודה 2, שמו b,k, כלומר במקום העמודה השנייה המספרים הם, הם, עמוד, הם עברי העמודה b. בואו נראה את המקרה הכללי. אז זה מה שקיבלנו, אנחנו רוצים לדעת x,j כלשהו. איך ייראה פה x,j כלשהו? בדיוק כמו שראינו קודם. המכנה של x,j הוא הדטרמיננטה של a, ומה יש לנו במונה? הדטרמיננטה של a, מחושבת לפי עמודה J, אבל במקום אברי עמודה J, שהם AKJ, מי מופיעים שם? מי יש לנו פה? אברי עמודה B. רגע, אבל זה בדיוק מה שאנחנו קראנו טלטה J. לוקחים את A, מוחקים את העמודה J, ובמקומה שמים את העמודה B. עכשיו, בואו נחשב את הדטרמיננטה לפי העמודה הזו. וזה בדיוק מה שיוצא כאן, זה המונה שלנו. ולכן xj שווה במונה delta j במכנה da. ולכן מה כתוב כאן בעצם? delta 1 חלקי da, delta 2 חלקי da, וכן הלאה. כל xj ישווה לדלתa j חלקי da, וזה מסיים לנו את ההוכחה. בואו נראה דוגמה, זה נראה קצת מסובך, אבל זאת רק ההוכחה. השימוש במשפט מאוד נוח. במקרים מסוימים, בעיקר למערכות מסדר קטן. בואו נראה דוגמה. הנה המערכת מסדר 3 על שלוש, ריבועית, אחרת המשפט לא עוזר. x ועוד 2 y מינוס z שווה 2, שני x ועוד 3 y מינוס 4 z שווה 0, 4 x ועוד 8 z שווה ל-1. מה אנחנו רוצים לעשות? להראות שלמערכת יש פתרון יחיד ולמצוא את הנעלם Z. אני לא רוצה את X ואני לא רוצה את Y, אני רוצה רק את Z. כל הפטנטים האחרים מצאו לנו XYZ ואז הצבענו, הנה Z. הפעם נמצא ישירות רק את Z. אבל תחילה, בשביל להשתמש בפטנט, חייבים לוודא שבאמת יש פתרון יחיד. איך נראה שיש פתרון יחיד? נראה את זה על ידי חישוב הדטרמיננטה. נכון, אם נראה על ידי חישוב דטרמיננטה שיש פתרון יחיד, כבר יהיה לנו את המכנה של Z, כי גם ל-X וגם ל-Y וגם ל-Z, לכולם יש את אותה, אותו המכנה, דט A. לכן בואו נחשב דטרמיננטה. אז למה שווה דט A? מטריצת המקדמים 1, 2, מינוס 1, 2, 3, מינוס 4, הנה ו-4, 0, 8, 4, 0, 8. כדי לפתור את הדטרמיננטה, מאוד קל לראות, יש לי פה 8, פה 4, לכן אני עושה C3 פחות פעמיים C1. מקבלים את העמודה, סליחה, שורה מיוחלת, 4, 0, 0, נחשב לפי שורה שלישית, ונקבל, יש לנו רק מינור, פלוס מינוס פלוס, פלוס 4, כפול המינור היחיד, שזה 2 כפול מינוס 8, פחות מינוס 3 כפול 3. בסך הכל אנחנו מקבלים מינוס 28 שונה מ-0. זהו. מטריצת המקדמים הפיכה למערכת שלנו, פתרון יחיד. אנחנו רוצים Z, חצי עבודה כבר עשינו. המכנה של Z יהיה מינוס 28. נותר לנו למצוא את המונה. המונה יהיה דלתא 3. למה דלתא 3? כי Z הוא הנעלם השלישי. לא לשכוח במערכת משוואות לינארית. כל הנעלמים מופיעים בסדר קבוע, לכן אם z מופיע פה שלישי, z הוא x3 במילים אחרות. ולכן, מה אנחנו עושים? לוקחים את המטריצה a, מחליפים את העמודה של z, את העמודה השלישית, בעמודה b, ולכן 1, 2, 4 אותו דבר, 2, 3, 0 אותו דבר, במקום מינוס 1, מינוס 4, 8, אנחנו שמים את 2, 0, 1. שזה בדיוק ה-B שלנו. זהו, עכשיו נחשב את הדטרמיננטה. כמובן שאני לא חייבת לחשב את הדטרמיננטה לפי העמודה הזו, כמו שראינו בהוכחה, אני פשוט מחשב את הדטרמיננטה כרצוני. מה אני אקבל? אה, הפעם נאפס את 2 באמצעות ה-1. לכן אנחנו עושים R1 פחות פעמיים R3. שוב פעם קיבלנו מינור בודד, מחשבים, יוצא לנו מינוס 25. זהו. יש לי מונה ויש לי מכנה, אז למה שווה Z? Z שווה לדלתא 3 חלקי דט-A, שזה מינוס 25, חלקי מינוס 28, או 25 חלקי 28. בואו נראה דוגמה נוספת. נתונה לנו המטריצה A שמקיימת דט-A שווה ל-12. הנה A, מסדר 4 על 4, שימו לב שיש לי פה כמה פרמטרים, ואני יודעת שהדטרמיננטה של A שווה ל-12. מה עוד אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שקיימים y, z ו-w יחידים, כך שלמערכת הבאה יש פתרון. מהי המערכת? a כפול 0 y, z, w שווה ל-1, 2, 1, 2. מה אנחנו רוצים לעשות? <laughs> אני מניחה שאתם מנחשים כבר, למצוא את a ו-b שנמצאים פה בפנים. טוב, אז מה אנחנו נעשה? אנחנו יודעים שלמערכת A כפול איזשהו וקטור נעלמים שווה ל-1, 2, 1, 2, יש פתרון יחיד. למה? פה כבר כתוב לי 0, Y, Z ו-W, נתון לי שהם יחידים, לכן למערכת יש פתרון יחיד. אני גם יודעת ש-D9 שווה ל-12, ולכן מטריצת המקדמים הפיכה, אז ל-A X שווה B פתרון יחיד בכל מקרה. טוב. עכשיו, מה אני אעשה? אני יודעת כאן ש-x שווה ל-0. כבר נתנו לי ש-x הוא 0. ה-y לא יודעת מי הוא, z לא יודעת מי הוא, w לא יודעת מי הם. אבל, הם קיימים. אני כן יודעת ש-x שווה ל-0, ולכן x, שהוא דלתא 1 חלקי דת a, שווה... אפס, זה אומר שאין ברירה, דלתא אחד חייב להיות שווה לאפס, ואז x1 יהיה אפס חלקי 12, שזה אפס. אם כך, בואו נחשב את דלתא אחד, ששווה לאפס. מזלנו שאנחנו מחליפים את 1, 3, B, 0 ב-1, 2, 2, 1, 2. למה מזל? כי עכשיו נשארנו כאן רק אם נעלם 1, A. אנחנו נחשב את הדטרמיננטה. מן הסתם היא תלויה ב-a והיא שווה ל-0. נוכל לחלץ את a, נקבל משוואה עם נעלם בודד. תחשבו את הדטרמיננטה, אני כותבת לכם מה יוצא בסוף. מהחשבון נקבל מינוס 2 כפול a מינוס 4, וזה כמובן שווה ל-0. ולכן a שווה ל-4. זהו, מצאנו את a. עכשיו נציב כאן את a ששווה ל-4, ואז מה יישאר? יישאר לנו נעלם בודד b. איך נמצא את b? גם זה לא בעיה. d a שווה ל-12, נחשב את הדטרמיננטה, נשווה ל-12 ונחלץ את b. אז גם את זה כבר עשיתי בשבילכם. ויוצא ש- d a שווה ל-6 6b, ו-6 6b צריך להיות שווה ל-12. וזה אומר ש-b שווה ל-1. כמובן, אני משאירה לכם לבדוק את החשבון. זהו, זה היה כלל קרמר. ובמערכות קטנות, 2 על 2, 3 על 3, מאוד נוח ויעיל להשתמש בשיטה. תודה רבה לכם.